ירושלים, מהבירות הקסומות והיפות בעולם, ייחודה של העיר והקסם המהלך עליה שוכנים בלבבות מיליוני אנשים. ירושלים של המאה ה-21 היא מטרופולין מודרנית בקנה מידה עולמי. בלב העיר המרכזית והדינמית הזו ממוקם מתחם קריית הלאום, בין היכל הספר בו שמורות מגילות מדבר יהודה, לגן הורדים הידוע ביופיו, מהיכל הצדק בו שוכן בית המשפט העליון, דרך כנסת ישראל, מוזיאון ישראל, בואכה האוניברסיטה העברית, במרחק נגיעה מלשכת ראש הממשלה, משרד החוץ החדש, משרד האוצר ובנק ישראל, על רקע גן סאקר הפסטורלי, ולפתחו של מרכז התרבות הוותיק, בנייני האומה, על עתודת הקרקע היוקרתית ביותר במדינה, נבנית שכונה של פעם בחיים. יהלום נדל"ן ייחודי זה הינו קרקע לשכונת משכנות האומה. דקת נסיעה אחת מכניסותיה הראשיות של העיר מובילה ישירות לחניון תת-קרקעי משוכלל, השוכן במעמקי הפרויקט, הנמצא במרחק הליכה קצר מהתחנה המרכזית ומתחנת הרכבת הקלה המוקמת בימים אלו. סדרת קניות אלגנטית בסגנון פריסאי, מאולתרת בירוק, ממוקמת בלב המתחם, מאכלסת מגוון חנויות בוטיק ומביאה את ניחוחות העולם המודרני הישר לפתחה של השכונה. ספא משוכלל הבנוי על שטח של 1,500 מטרים רבועים, מציע בריכה מתקדמת, מכון כושר, סאונה, ג'קוזי ומגרשי סקווש המבשרים חזון איכותי של העשור הבא. אין צורך עוד לצאת מהעיר העתיקה בעולם כדי להתחבר לפעימת החיים של המאה ה-21. האדריכל סמי טיטו יצר צבע מיוחד לשכונה המתהווה, פנינת עיצוב ואסתטיקה, השואבת אלמנטים מהסגנון הירושלמי הייחודי ומושפעת מאפיוני הבנייה האירופאית. עיצוב הדירות העכשווי הוא פרי תכנונם של המעצבים הפוריים ביותר הפועלים ומשפיעים היום בתחום. מדירות פאר מרווחות בעיצוב חדשני ומוקפד ועד לדירות שני חדרים מרשימות בגודלן, כולן מצוידות באבזור משוכלל ומפנק על פי סטנדרטים בינלאומיים. תמונה פסטורלית נשקפת מהחלונות. הנוף הירושלמי האופייני לעיר הקסומה חובק את המתחם ופרוס לפתחו. שכונת משכנות האומה, העטופה במיזוג נדיר של סמלים ומשמעויות, מעניקה לתושביה חוויה של איכות ותרבות חיים ייחודית, מוגשת לירושלים כתכשיט יקר ערך. משכנות האומה מגלים תרבות חיים חדשה.